יחי אדוננו מורנו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד. זה שיעור שנקליט כרגע לגבי היום ג' בתמוז. אנחנו נמצאים עכשיו בזמן הזה, וככה מה המשמעות של היום הזה מבחינה פנימית לעולם, לחסידי חב"ד, מה הנקודה במועד הזה, ביום הזה שאנחנו יודעים ש הוא יום מיוחד, יש אותו בשיחות של הרבי, הרבי מדבר על היום הזה. הרבי הכין אותנו למצב הזה שאנחנו לא נראה אותו. ובואו נתייחס קצת מה זה ג' בתמוז. ביום הזה אנחנו בעצם עברנו לאיזושהי מציאות שבה אנחנו עדיין באותו תהליך כפי שהיה קודם. כן, היה תהליך שאנחנו נמצאים בו כבר הרבה מאוד שנים מאז בריאת העולם. העולם נברא כדי שתבוא הגאולה האמיתית והשלמה, ולשם כך ניתנה התורה, ולשם כך התגלתה אחר כך הפנימיות של התורה על ידי רשב"י, ובהמשך הפנימיות של התורה על ידי תורת החסידות שהתגלתה על ידי הבעל שם טוב, ואחר כך הרב המגיד ואדמו"ר הזקן ונשיאי חב"ד, רבותינו נשיאנו, ועד הרבי מלך המשיח, נשיא הדור השביעי, הדור שלנו. ובעצם אנחנו נמצאים פה בתהליך אחד שלא נפסק אף פעם, וגם עכשיו ממשיך. תהליך שהקדוש ברוך הוא יצר להביא את הגאולה האמיתית והשלמה, להביא את ההתגלות השלמה של הקדוש ברוך הוא בעולם. ובתהליך הזה היו כל מיני שלבים. כשהרבי קיבל את הנשיאות על הדור השביעי, שביעי לאדמו"ר הזקן, בי"א שבט תשי"א, הרבי אמר מאמר שנקרא באתי לגני, ובו הוא הסביר את התפקיד של הדור הספציפי שלנו, והתפקיד הוא להיות הדור האחרון לגלות והראשון לגאולה. אנחנו מוגדרים כדור מעבר, הדור שמסיים תהליך, תהליך שהתחיל אדמו"ר הזקן. אדמו"ר הזקן התחיל את תהליך הגאולה, ככה באופן מואץ יותר, ואנחנו מסיימים אותו. הרי במקביל את זה למה שקרה עם משה לעומת אברהם, משה הוא שביעי לאברהם. אברהם התחיל לתהליך מתן תורה, ומשה זכה להיות זה שמסיים את העניין הזה. וככה אומר הרבי שהדור שלנו, דור השביעי, כשהרבי הוא נשיא הדור השביעי, תפקידו להמשיך את השכינה בגילוי למטה, ולהביא את ההתגלות של הגאולה האמיתית והשלמה עם כל היהודים הנשגבים וכל מה שאנחנו יודעים על הגאולה, שהקדוש ברוך הוא יהיה גלוי בעולם, ולא יהיה קינה ותחרות, ובילה מוות לנצח, וחיים נצחיים, ובית המקדש השלישי, וכל הדברים האלוקיים והנשגבים שהולכים להיות, מדובר על הזמן שלנו. זה לא מדובר, כן, בעוד כך וכך שנים, מדובר שזה מציאות שהיא כבר נמצאת בעולם, והיא כל רגע תבוא להתגלות, ואנחנו נמצאים בתהליך הזה. והרבה הוא הגואל האחרון, מה שנקרא, יש את משה גואל ראשון, ויש את משיח שהוא גואל האחרון. בכל דור יש משה שבדור, יש את הנשמה שהיא הרבי, הראש בני ישראל, ראשי תיבות רבי, שתפקידה להיות עיני העדה, להיות הנביא של הדור, הנשיא, נשיא זה ניצוץ של יעקב אבינו, רבי זה ראש בני ישראל, זה בעצם המשה שבדור, הנשמה הכללית שמכילה את כל הדור, ומנהיגה את הדור, והכל עובר דרכה, וזה תפקידו של רבי, אלא, וכל רבי הוא המשיח שבדורו, אלא שיש את הרבי האחרון, מה שנקרא, הגואל האחרון, נשיא הדור של הדור שמסיים את הגלות ומתחיל את הגאולה, ומדובר בדור שלנו. ואלו דברים ככה מאוד מבוססים על פי תורה בשיחות של הרבי. מי שלומד ומכיר את השיחות יודע שאנחנו נמצאים בתהליך הזה, והוא עבר כמה וכמה שלבים, כפי שהרבי מתאר בשיחות, ולא נפסק שום דבר, כי אנחנו בהמשך אחד פה. רואים אצל הרבי קו מכוון, קו ברור, של הפעולות שצריכים לעשות כדי לזרז את הגאולה, של הזמן שנמצאים בו, שכבר נמצאים בימות המשיח, שאנחנו ממש פה עכשיו על סף ההתגלות של כל הדברים האלה. אז היום של ג' תמוז, ביום הזה בעצם אנחנו הפסקנו מה שנקרא לראות את הרבי בעיני בשר. ככה חסידי חב"ד מתייחסים ליום הזה. ההנהגה כמובן לא הפסיקה, רואים פה את הפעולות של הרבי, לא רק פעולות מהעבר שנמשכות ונמשכות, כי מה שעושה נשיא הדור זה נצחי, אלא גם כיום אנשים כותבים באגרות קודש, אנשים חולמים על הרבי, יש אנשים שגם ראו את הרבי,
באופן מוחשי, ומקבלים הכוונות וכוחות מהמשלח גם היום לפעול בעולם ולהביא את הגאולה האמיתית והשלמה. יש היום תקשורת עם הרבה, יכול להיות גם יותר מפעם, כי יש פחות מגבלות, כן, של זמן ומקום. ואנחנו רואים שחבד גדלה, והמפעל השלוחים גדל, והתהליך לא רק שלא נעצר, הוא עצם פי כמה וכמה, תהליך ההפצה ותהליך הפעולות של זירוז הגאולה, כפי שהרבה הורה ומורה לנו כל הזמן להמשיך. ומי שרואה ככה, מי שקשור עם הרבה, כן, היום דרך שזה שהוא מקיים את הוראות הרבה ולומד חסידות, וככה כותב באגרות קודש, מדווח לרבה, רואה שיש פה קשר עם מציאות מאוד מוחשית, מאוד ממשית, של אדם שמנהיג את העולם ואת העולם היהודי בפרט, בצעדי ענק לגאולה האמיתית והשלמה, והתהליך הזה לא נפסק, התהליך הזה ממשיך. מה קרה בג' תמוז? אז הרבה מתייחס ליום הזה בשיחות הקדושות שלו, ומזכיר ניסים שונים שיראו באותו יום, ודרך הניסים האלה הרבה מסביר לנו את המשמעות של היום הזה, וכמובן שהרבה ידע מראש שזה היום שהוא הולך להיעלם לעיני בשר, מה שנקרא, ולכן הוא גם רמז כמה וכמה דברים בשיחותיו הקדושות על היום הזה, והתמקד בעניין אחד עיקרי בעיניי, כן, על הנס של שמש בגבעון דום. זה היה בג' תמוז, השגחה פרטית. ביום הזה יהושע אמר שמש בגבעון דום, ירח בעמק איילון, עצר את כל כוכבי השמה, כל המערכת, כל מערכת הכוכבים והמזלות, כן, הכל מבוסס על התנועה של השמש, הירח והכוכבים. יהושע ככה נותן פקודה, עושה נס, עוצר את הכל, ואז אין שקיעה, ואז אפשר להמשיך את המלחמה שהייתה שם באופן רגיל, באופן גשמי. הרבה בשיחות שואל, למה שלא יעשה כבר נס שינצחו את המלחמה באופן על-טבעי? למה לעשות פעולה כזאת, לעצור את השמש וכל מהלך כוכבים ומזלות, כדי להמשיך מלחמה באופן טבעי ולנצח? היה פה כבר נס, שיהיה נס עד הסוף. והרבה מסביר שהרצון האלוקי פה הוא שהדברים ייפעלו בדרך הטבע. שהאלוקות תחדור ותתגלה דווקא למטה, דווקא איפה שהכי מוסתר, דווקא בתוך דרך הטבע, שיתגלה שהוויה הוא האלוקים, כמו שלמדנו בשיעורים. אז השם עושה לא נס כזה שהמלחמה תנוצח באופן על טבעי, אלא שהשמש תעצור ויהיו את התנאים להמשיך את הלחימה הטבעית בעניין שאז רצו לפעול דרך אותה לחימה. זה נס מאוד מיוחד, כן, שעשה אז יהושע בן נון במלחמה שהייתה אז, לעצור את השמש ככה וזה. ישנן עוד ניסים שהרבה מתייחס בשיחות, אבל אני בכוונה מתמקד בנס הזה כדי להסביר על העניין של ג' תמוז. אז כשאנחנו מתייחסים לנשיא הדור, אנחנו צריכים לדעת שאין דור שאין בו נשיא דור. חייב להיות בעולם תמיד נשמה אחת, ככה צדיק יסוד עולם, צדיק גמור, נשמה בגוף, בעולם הגשמי, שעליו מושתת כל הדור. הקדוש ברוך הוא לא ממשיך את הסיפור הזה, את בריאת העולם, אם אין פה אחד נורמלי, אחד שלם, כן? אחד שהוא מחזיק את הכל. חייב להיות כזה איש בכל דור. ככה התורה מביאה, ככה הקבלה מביאה. והרבה בשיחות אומר שזה כמו אבן השתייה בירושלים, שיש אבן גשמית בירושלים, ממנה הושתת העולם, תמיד היא קיימת במציאות העולם. אותו דבר חייב להיות נשיא דור גשמי, בגוף גשמי, קיים במציאות העולם. ככה, שיחות ברורות מאוד של הרבה. ויש גם שיחות, כמו פרשת בו, בדבר מלכות, שהרבה אומר שבדור שלנו, זה לא כמו דורות קודמים, כאן לא שייך הסתלקות מן הגוף בנשיא הדור. זאת אומרת, הרבה מדבר פה על מימד אחר כבר, כן, של חיים נצחיים בנשיא הדור. שאצל נשיא הדור כבר יש את המימד הזה שנקרא חיים נצחיים, כמו שהולך להיות בגאולה. הרי בגאולה יהיה תחיית המתים, המתים יקומו, ואז יהיה חיים נצחיים. לא יהיה את העניין של מוות, בילה המוות לנצח. אז יש אחד שכבר אצלו נפעל העניין הזה, כן? העניין של חיים נצחיים.
כי צריכים להבין פה שזה לא איזה גימיק, זה לא איזה ככה אמונה מופרכת, הזויה. מדובר פה ביסוד חשוב ביהדות. אין דור שאין בו נשיא דור בגשמיות. אנחנו דור שביעי שהרבי הכריז עליו כנביא, שהוא הדור האחרון לגלות וראשון לגאולה. זאת אומרת, אין דור אחר ואין נשיא דור אחר. כן? והוא חייב להיות קיים בגשמיות העולם. אז אנחנו נושאים פה איזושהי דואליות, שאנחנו מצד אחד בטוחים שככה זה, ויודעים שככה זה, ורואים את ההנהגה של הרבי, מצד שני גם לא רואים את הרבי בגשמיות העולם, ויש על זה הרבה ככה כל מיני דעות של אנשים, או שאלות או תהיות, אבל מי שלומד את השיחות, מי שקשור עם הרבי, רואה שהרבי נמצא ויש פה הכוונה והנהגה, ותהליך אחד שממשיך באותו קו שהיה קודם, ועוד יותר ועוד יותר, וזה פשוט ברור מהדברים של הרבי, שככה זה עובד, שאנחנו דור אחרון לגלות ראשון לגאולה, ושנשיא הדור זה דבר שהוא נצחי, ושאנחנו, כיוון שאנחנו כבר לקראת התגלות של הגאולה האמיתית והשלמה, שאז במילא יהיה חיים נצחיים, אז אצל נשיא הדור כבר נפעל העניין הזה, והוא ככה, משמיים התגרו אותנו, כן? אנחנו יודעים שהרבי פה וגם לא רואים אותו, והתגרו אותנו לעשות פעולות, עוד ועוד פעולות מצידנו, גם על עצמנו בפנימיות, וגם בעולם, בהפצה, כדי להגיע למקום שאנחנו גם כבר בתוך הגאולה, בהתגלות של הגאולה, ויכולים לראות את הרבי בעיניים הגשמיות שלנו, שכרגע לא מסוגלות לראות את הגילוי הזה. אז איך זה מתקשר לנס הזה שאנחנו מדברים על ג' בתמוז, שמש בגבעון דום? אז אמרנו שהקדוש ברוך הוא עשה פה נס על טבעי לעצור שמש בשביל יהושע, כדי להמשיך את המלחמה הטבעית. כדי שיפעלו דברים באופן, בדרך הטבע, על ידי מלחמה, עשו סיוע על ידי נס. אז גם בתהליך שאנחנו נמצאים בו, שאנחנו רוצים לסיים את העניין הזה של הגלות, ולהתחיל בגילוי ובשלמות את העניין של הגאולה האמיתית והשלמה, ולראות שוב את הרבי בעיני בשר, בעיניים הגשמיות, אז אנחנו נמצאים במלחמה שהם היו נמצאים אז, אנחנו נמצאים היום, במלחמה על להביא את הגאולה האמיתית והשלמה. רואים אצל הרבי גם התייחסות במונחים צבאיים, כן, מבצעים, עשרת המבצעים, צבאות השם, טנק מבצעים, כן, יש לו גנרלים לרבי. אנחנו כאן במערכה להביא את הגאולה האמיתית והשלמה. והמערכה הזו נמשכת, המלחמה הזו נמשכת, כל חסיד חב"ד וכל מי שקשור עם הרבי, וזה כל הדור הזה בעצם, כולם שליחים של הרבי, מי שיודע ומי שלא יודע, כולם נמצאים בתוך המערכה, בתוך השלב הזה, שאנחנו על סף ההתגלות של הגאולה האמיתית והשלמה. אז בשלב הזה הקדוש ברוך הוא מסייע לנו בניסים מאוד גדולים שהוא עושה, כדי שאנחנו נפעל את התהליך הזה בשלמות, באופן של דרך הטבע, כי הדברים האלה צריכים להתגלות בעולם, במציאות הטבעית של העולם. הדברים הכי נשגבים ואלוקים, כל הגילוי של הגאולה האמיתית והשלמה, זה פה למטה, בתוך העולם. הוויה הוא האלוקים, אלוקים גימטריה הטבע. אז כדי שההתגלות תרד לרמות שהיא צריכה לרדת, כן, שננצח את המלחמה באופן טבעי, כן, בטבעיות העולם, נגלה שהטבעיות היא גם אלוקות, אז מסייעים לנו על ידי ניסים, כאלה כמו שמש בגבעון דום, שקרה בג' תמוז. מה זה לעצור את השמש? מה זה השמש? אז ידוע שאין שתי נשיאים ביחד בדור, כן? אחד הולך, אחד בא. קוראים לזה ובא השמש וזרח השמש. שמש שוקעת והשמש זורחת. זאת אומרת, עד שמשה לא נפטר, כן, נסתלק, על צדיק אומרים מסתלק, מהעולם, אז לא קיבל את התוקף שלו יהושע. כן, הוא לא יכול לזרוח, השמש של יהושע לא זורחת עד שלא שוקעת השמש של משה. ככה זה עובד, ככה זה נקרא על הצדיקים שמנהיגים את הדור, על נשיא הדור. אז כתוב, ובא השמש וזרח השמש. שמש שוקעת ושמש זורחת, כן? לא הולך ביחד, לא, אי אפשר דבר אחד לדור. אז בהקשר של הנס הזה, מה השם עושה כאן? עושה נס שהשמש לא שוקעת. אין בה השמש וזרח השמש. אין פה עוד החלפה של נשיא דור אחד מסתלק ומגיע עוד נשיא דור חדש פה. פה הקדוש ברוך הוא עצר את השמש. שמש בגבעון דום. כן? ג' תמוז, השמש נעצרה. המציאות ככה.
ככה נשארה. השמש לא שוקעת, כן? אין פה החלפה של נשיא הדור. נשיא הדור נמצא, לא רואים, ומאפשרים לנו להמשיך את המלחמה באופן טבעי. עושים לנו נס, כן? שהשמש זורחת ומאירה ונמצאת. נשיא הדור נמצא, מאיר, נותן את הכוחות, ולא רואים את זה. ועלינו להמשיך את התהליך שהוא כיוון אותנו ומכוון אותנו בפעולות הטבעיות שלנו, להביא את הגאולה האמיתית והשלמה, כי היא צריכה לבוא למטה מעשרה טפחים, בפועל ממש, בעולם הזה הגשמי. אז המלחמה צריכה להיות להוריד את זה לטבע העולם. אז השם נותן לנו להמשיך את זה, כמו שאז נתנו לחיילים של יהושע להמשיך את המלחמה, ומסייע בזה שהוא עצר את השמש, שהוא השאיר לנו כאן את נשיא הדור, כן, שהוא השמש המאירה, ככה לדרך משל, את הדרך, נותן את הכוחות, את האור ואת החום ואת הכוחות להמשיך. ולא, אין פה עניין של בא השמש וזרח השמש. השמש עומדת. זה ג' בתמוז. שהשם מעמיד את השמש במקומה ומאפשר לנו להמשיך בכוח הזה, להמשיך את המלחמה הטבעית. זה כאילו מין שלב כזה בגאולה שהשאירו לנו את ה... להמשיך את הפעולות שאנחנו צריכים לעשות באופן טבעי, בתוך גשמיות העולם, להביא את הגאולה. הרב נתן כבר את כל התשובות, את כל ההוראות, את כל ההכוונות, מה לעשות ואיך לעשות ואיפה לעשות. וגם כיום, כאמור, אנשים מקבלים מהרב תשובות באגרות קודש, בחלומות, בכל מיני דרכים. ואנחנו ממשיכים את אותו תהליך, לא נעצר שום דבר. שמש בגבעון דום, נשיא הדור נמצא, השמש נמצאת, לא אין שקיעה. וממשיכים את הפעולה, את המלחמה הטבעית, להביא את הגאולה האמיתית והשלמה. וזו ההתייחסות של חסידים לג' בתמוז. יום כזה, יום גדול, יום מיוחד, כן? יום שבו השם עשה לנו כזה דבר, שהוא כאילו מקפיא את המציאות ברמה מסוימת, ומאפשר לנו ככה עוד זמן לפעול את הפעולות שיעזרו לנצח את המלחמה הזו, כן? אז זה ככה ההתייחסות של ג' בתמוז. וזה מה שהרב רומז לנו ואומר לנו בפירוש בשיחות. הוא מדבר על עוד ניסים שהיו ביום הזה. הרב הרייץ ביום הזה היה זמן שעצרו אותו ברוסיה ופסקו לו הפך החיים, ובג' בתמוז שינו את זה מהפך החיים לגלות, ואחר כך לגמרי לשחרור. אז הרבה מציין בשיחות שבג' בתמוז גם נפסק חיים על נשיא הדור הקודם. וידוע שהרבה מדבר על נשיא הדור הקודם, מדבר על עצמו, כן? אף פעם לא מדבר על עצמו ישירות, הוא מדבר על הרבה רייץ, יודעים שהוא מדבר על עצמו. אז הרבה מתייחס לזה כיום שנפסקו חיים לנשיא הדור, כיום שהשמש נעצרה, כן? דברים ככה, גם הנס של קורח עם ה... עם המחלוקת של קורח על משה, הנס עם מתי אהרון, שכן, שפרח מתי אהרון, זה גם כן בג' בתמוז. ופה מדובר על מישהו שבא להרער על על המלוכה של משה והכהונה של אהרון, והשם מראה להם שזה זה האמת, זה רצון האלוקי, כן? זה גם היה בג' בתמוז. אז אנחנו רואים בג' בתמוז ניסים שמדברים על חיים של נשיא הדור, הנס של הרבי הרייץ. אנחנו רואים ניסים שמדברים על זה שאי אפשר להרער על מנהיגותו של נשיא הדור, זה הנס עם פרח מתי אהרון. ואנחנו רואים ניסים כמו השמש לא שוקעת, שהקדוש ברוך הוא מאפשר לעם ישראל להמשיך את הגאולה האמיתית והשלמה, את סיום התהליך שהוטל על המשימה הגדולה שהוטלה לדור השביעי, על ידי הנשיא הדור. הקדוש ברוך הוא מאפשר לנו להמשיך את זה, למרות שזה באופן כזה שלא רואים את הרבי בגילוי, אבל השמש נמצאת ומאירה. וככה עשו כל שביכולתכם, כאילו השאירו לנו את את השלב הסופי הזה באופן כזה של העלם, בלי שרואים את נשיא הדור, מהסיבות של הקדוש ברוך הוא, למה לעשות את זה באופן הזה. יכול להיות כל מיני ככה סיבות. יש משל בחסידות על ילד שאבא שלו נעלם, ומדובר שם על ילד חכם וילד טיפש. הילד הטיפש מחפש עד שמתייאש, והילד החכם ממשיך לחפש, והוא יודע שהוא ימצא את האבא, הוא יודע שזה האבא ישוב ויתגלה, ואז יהיה ביניהם קשר יותר עמוק.
וגם זה מדבר על, על הזמן הזה ועל היום הזה, כן? שפתאום יש איזה אלם, וזה אלם מביא בדרך כלל לגילוי יותר גדול אחר כך. ככה זה מובא בחסידות, בהקשר לכל מיני מאמרים ושיחות על נושא של אלם, כמו למשל הירח, שהוא נעלם, כי הוא מתאחד עם המשפיע, הוא יותר קרוב לשמש, ואחר כך הוא נולד מחדש, מתגלה, אז זה נקרא ראש חודש, מלשון התחדשות. זאת אומרת שיש אלם, זה כדי לקבל תוספת כוחות, כדי לקבל איזשהו מדרגה יותר נעלית, וליצור התחדשות ממקום יותר פנימי, יותר עמוק, יותר עוצמתי. אז גם כאן אנחנו באיזשהו תהליך שיש בו אלם מצד זה שלא רואים את הרבה, מצד שני, זה אומר שהולך להיות גילוי באין ארוך למה שהיה קודם, הולך להיות גילוי הרבה יותר עצום, כי זה התהליך של אלם, כפי שהוא מוסבר בחסידות, זה התכלית של אלם, זה לבוא לגילוי נעלה יותר. אז אנחנו מבינים שהשלב הזה זה איזשהו אתגר אלוקי, וככה ליצור מציאות של חידוש בעולם, ואחד החידושים זה ההתגלות של הרבה כמלך המשיח, בגאולה האמיתית והשלמה. הרבה כבר התגלה, אבל עכשיו אנחנו קיבלנו עוד איזשהו שלב כזה, שהולך להעצים את, את כל העניין, את כל ההתגלות הזו, את כל ההתחדשות שיש בה, בגאולה האמיתית והשלמה, ובגילוי הסופי של הרבה כמלך המשיח. אז אנחנו פשוט מחכים ומצפים ומאמינים ובטוחים בעניין הזה. אין פה איזשהו ספק אצל אף אחד מחסידי חב"ד, כי ברור לנו, כפי שזה מובא בשיחות של הרבה על פי תורה, שככה המציאות. המציאות היא כזו שאנחנו לקראת התגלות הגאולה האמיתית והשלמה, והתגלותו הסופית של מלך המשיח, שזה הרבה. אין לנו שום ספק בעניין הזה, אין פה איזה גימיק או תעתוע או איזה אמונה הזויה, יש פה דברים מאוד מבוססים, מאוד ברורים, תהליך אחד, קו אחד, ואפשר אפילו בקלות להאמין בזה, כן? כי אם בגאולה הולכים לקום המתים, עוברים למציאות אחרת של חיים נצחיים, דברים כאלה שנשמעים לא הגיוניים, אז מה הבעיה להאמין שזה כבר קיים אצל נשיא הדור, שיש כבר מישהו שהוא נמצא במדרגה הזו, ועכשיו עלינו להתפתח כדי להיות שם גם ולראות את מה שרואים שם. אז זה הדברים שככה יש לי להגיד על ג' בתמוז. יש עוד המון שיחות והמון דברים שאפשר ככה לפרט על היום הזה, אבל אין לנו אלא דברי בן אמרם. הרבי כבר הכין ואמר ופסק, ועשו גם פסק לידי רבנים מכל העולם, שהרבי הוא היחיד שעומד בכל הקריטריונים על פי הרמב״ם לזהותו כמלך המשיח, ואנחנו פשוט מחכים להתגלות השלמה, וצריכים להמשיך לפעול בכל הכוח, בכל העוז, לפי ההוראות שהרבי נותן ונתן לנו, לפעול את ההתגלות, לפעול את התגלות הגאולה האמיתית והשלמה, וההתגלות של הרבי שזה דבר אחד. אז האמונה הזו היא מאוד בסיסית וחשובה, זה לא... יש כאלה אנשים לפעמים שואלים, מה זה משנה מי זה המשיח, העיקר שיבוא? זה לא נכון. בוודאי שזה משנה, כי הרמב״ם פוסק איך יודעים מי זה, ויש מצווה לפרסם את זהותו. זה לא איזה בדיחה, כן? זה לא משנה. זה משנה, זה חשוב, זה עקרוני, זה צריכים שיבוא, אבל כבר יודעים מי זה, אז אם יודעים למה לא לעשות מה שהוא אומר לעשות. לרב יש דין של נביא, כן? זה לא איזה גימיק פה. אז... פשוט לדעת שיש לדברים חשיבות ועומק ועיגון בשיחות של הרבה, ויש כבר פסק של המון רבנים מכל העולם על הזהותו של הרבה כמלך המשיח, ופשוט עלינו לפעול את העניין הזה. ג' תמוז עוד נתינת כוח לסוף התהליך הזה, כן? שכבר נראה בפועל ממש את הגאולה, וכפי שאמר פעם הרב החסיד רבי רמי אנטיאן, רחמים אנטיאן עליו השלום, הוא ראה רמז בתאריך הזה, ג' תמוז, הוא אמר שזה ג' תמוז עין, שעכשיו העבודה היא ג' מוכין ולא הזין מידות, כן? יש הרי שבע מידות ושלוש מוכין, חוכמה בין הדת, חבד, אז הוא אמר, עכשיו אנחנו בשלב של ג' מוכין, של לפקוח את העיניים, של עבודה שכלית ועל שכלית, לראות את הדברים בשיחות של הרבה ולראות אותם במציאות, על ידי שאנחנו חיים מתוך מוחין דגדלות, וככה פוקחים עיניים לראות שהדברים באמת ככה, זה נקרא עבודת המוחין, מוחין דגדלות, מוחין בתארה, לעומת עבודת המידות, שזה עבודת הבירורים, שהרבי הכריז כבר שהסתיימה.
אז היום הזה, לפי דברי החסיד היקר הזה, רמי אנטיאן, הוא ג' תמו זין. הגיע הזמן לעבודת המוחין, עבודת פקיחת עיניים, זה גם החוש של חודש תמוז, חוש הראייה, לפקוח את העיניים, לראות הגאולה ולראות הרבי מלך המשיח בגילוי, בעזרת השם, בקרוב ממש.